שלום חברים, תתארו לכם שמישהו פרץ לבית שלי, גנב. ובמקום שהשכנים יבואו ולעזור לי, הולכים ועוזרים לגנב, להפיץ את השיר שגנבו. כל אחד נהיה מחותן, אחד שולח לשני, לכל האתרים, כל הוואטסאפים, לא בסדר. תתארו אם מישהו היה נכנס לכם הביתה וגנב ממכם איזה דבר, וכל השכנים חוגגים, איזה יופי, ממש, יפה מאוד. זה לא הדרך, לא הדרך שלנו. לא עושים דברים כאלה, לא יפה. מקווה שתתקנו את מה שעשיתם, אף על פי שאת העובדה הזאת אי אפשר לתקן, אבל להבא, תדעו לכם שמישהו שלח לכם שיר, במיוחד שזה לא הופץ וזה לא גמור, זה ממש עוול שאין כדוגמתה. השם יסלח.